אני מזכירה לכולם, אם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים לשלוח אליי, אתם מוזמנים לכתוב למטה במסך, מתחת למסך בתגובות. אני ארכז את כל השאלות ואני אציג אותן בסיום ההרצאה. אז אני מעבירה את השרביט לדוקטור איתיאל דרור, בבקשה. תודה רבה. אני מאוד שמח להיות פה היום, לדבר איתכם. השקפים יהיו באנגלית, אם אין לכם התנגדות, אני אדבר בעברית, אני מתאר לעצמי שאתם שמחים שאני אדבר בעברית, מדי פעם יכול להיות שאיזו מילה באנגלית תתגנב פנימה, בייחוד במונחים הטכניים. אני אדבר בערך שעה, ואולי קצת פחות, אולי קצת יותר, ואחרי זה נעשה זמן לשאלות. בדרך כלל אני מדבר יום מלא, או חצי יום, 4 או 8 שעות, אז אין לנו הרבה זמן היום, ואם יש שאלות, אל תחכו לסוף, אתם יכולים לתקתק את השאלות תוך כדי ההרצאה כיום. אז בואו נתחיל, אני אעשה את אפעיל את המסך שלי. אוקיי, אז אני הולך לדבר היום על הערכות עדויות מומחים, והשפעתם על הטיות קוגניטיביות של עדויות מומחים. זה נושא מאוד מאוד גדול. רק לדבר על הטיות הקוגניטיביות, להבין מה זה הטיות קוגניטיביות, זה הרבה מאוד ומאוד מסובך, ואנחנו רוצים לדבר על השפעתן של הטיות הקוגניטיביות. אם היום תבינו מה זה הטיה קוגניטיבית, אז כבר למדתם הרבה מאוד, כי רוב האנשים לא מבינים מה זה הטיה קוגניטיבית, ויש לנו הרבה מאוד חומר לעבור היום, וחלק מהחומר הזה, אני לא אכנס לפרטים, אז שמתי על הווב פייג' הזה את המקורות, גם מאמרים, גם סרטונים, והרבה מקורות על הדברים שאני אדבר עליהם היום, ואתם גם מוזמנים לשלוח לי אימייל, אם אתם רוצים יותר מאוחר, אתם יכולים לכתוב בעברית, זה לא בעיה, ואני גם אתן לכם את השם שלי באנגלית, אתם יכולים תמיד לעשות גוגל ETL דרור, זה לא שם מאוד נפוץ. עכשיו, הנושאים, לא רק שיש הרבה מה לדבר וזה מורכב, חלק מהנושאים האלה הם נושאים רגשיים, אנשים נעשים מאוד דפנסיביים, הם לא מבינים מה מדברים כשמדברים על cognitive bias, הטיות קוגניטיביות, והם מנסים מאוד מאוד להתגונן, ומה שאני מבקש ממכם היום, כדי שתפיקו את המקסימום שאפשר, לנסות להקשיב, לא להתגונן, לא חייבים לקבל מה שאני אומר, אני אשמח אם לא תקבלו, אבל אנשים מאוד רגישים ברגע שמראים בעיות של הטיות קוגניטיביות ובעיות שיש בתחומים האלה. אני הולך לאתגר אתכם היום, להוציא אתכם מהקופסאות, מהמסגרות הרגילות, ולחשוב על מה שאתם עושים בצורה מאוד ביקורתית, ואני מבקש שתנסו לשתף פעולה, לצאת מהאור הרגיל שלכם, ולחשוב על הדברים שאני הולך לדבר עליהם היום. והיום אנחנו מתחילים לקחת צעד ראשון במסע, זה מסע ארוך, להבין את מוח האדם, את ההטיות הקוגניטיביות, כיצד אנשים חושבים, כיצד אנשים מקבלים החלטות, והיום זה רק צעד ראשון, אבל זה יהיה צעד גדול, צעד ראשון אבל צעד גדול, והצעד הראשון הוא הרבה פעמים הצעד הקשה ביותר. אז בואו נצא לדרך, תשימו את החגורות שמהר, אין צורך בחגורות, אבל יש צורך בתשומת לב מלאה. לפני שאני אתחיל דבר אחרון, אני רק רוצה להגיד תודה רבה וגדולה לטלי קסלסי, אתם לא מודעים כאנשים ששומעים את ההרצאות לכמות העבודה והכנה ותיאומים שיש לעשות, ואני אתן הרצאות כאלה בכל העולם, וטלי קסלסי באמת עשתה עבודה יוצאת מן הכלל, ורציתי להודות לה על כל המאמצים והתגובות בזמן, אז תודה רבה לך. אוקיי, בוא נתחיל. כשבני אדם מקבלים החלטות, כשבני אדם מסתכלים על אינפורמציה ושוקלים ומקבלים החלטות, אנחנו חושבים שאנחנו מנווטים, רואים, שומעים, מבינים בצורה ברורה. למעשה, לא תמיד אנחנו רואים את מה שלפני הפרצוף שלנו, כפי שהדברים נמצאים. עכשיו, אני רוצה לדבר היום על מומחים. זה שאנחנו, אני ואתם ובני אדם רגילים, עושים טעויות ויש לנו הטעיות ויש לנו סטריאוטייפס ובייסס וכל מיני
דברים שאנחנו לא רואים ולא מקבלים בהכרח את ההחלטות הטובות, זה old news. אתמול שמעתם אולי הרצאה, הספר של דני קהלמן יצא לפני 10 שנים, מתאר מחקר מלפני 20 ו-30 שנה. זה כולם יודעים, זה לא חדש שאנשים הם לא רציונליים, לא מקבלים החלטות על סמך הנתונים, ויש הרבה מאוד דברים פסיכולוגיים, קוגניטיביים, במוח שקורים. מה שלא יודעים זה שמומחים, מדענים, גם כן נופלים לבעיות בתחום הזה, כמו אנשים שהם לא מומחים, אבל מומחים הם בעייתיים, כי הם חושבים שהם רואים את זה נכון. אם בן אדם יודע שהוא לא רואה דברים נכון, שהוא יכול לעשות טעויות, שהוא לא אובייקטיבי, אז זה לא טוב, אבל דיינו. הסכנה היא שהבן אדם לא רואה את הדברים כפי שהם, אבל חושב שהוא אובייקטיב, חושב שהוא צודק, כאשר למעשה הוא יכול להיות מוטעה, וכמומחה, אתה מאוד בטוח בעצמך, אנשים מומחים באופן כללי, בתחום המשפטי עוד יותר, מאוד בטוחים, באים, נותנים חוות דעת, נותנים עדות בבית משפט, כאילו זה 100%, אין שום בעיות, הכל נקי וברור, לא יכול להיות שפטעות, זה מדע. והיום אני הולך להגיד לכם שזה המצב לא כפי שהוא, וכדי להבין למה, מאיפה זה מגיע, צריכים להתחיל לחשוב ולהבין את מוח, מוח האדם, מה קורה במוח, מה התהליכים מאחורי החשיבה, מאחורי המומחים, שהכדורים הכחולים פה באנימציה, זה כאילו האינפורמציה והעדויות, הראיות, והמוח מאבד אותם ומסתכל עליהם, ויש אינפורמציה שמגיעה למוח, והנתונים, העדויות, ואנחנו קוראים לזה bottom-up information, אבל גם יש מה שקיים במוח, אנחנו לא נולדנו אתמול, אנחנו מקבלים ראיות, קוראים לנו דברים, אנחנו, יש לנו ניסיון, יש לנו תובנות, יש לנו ידע, יש לנו אישיות, יש לנו אידיאולוגיה, יש הרבה דברים כבר במוח, שאנחנו קוראים לזה top-down information, ומה שאנחנו רואים, ומה שאנחנו מבינים, והפרשנות, וההחלטות שלנו, והאינטראקציה, זה לא מבוסס רק על הנתונים, על העולם שמה, הרבה מאוד מבוסס על מה שכבר קיים בראש, מבחינת הציפיות, והדרישות, והרצונות, והמון המון נתונים. מה שאתם צריכים להבין, שהמוח, ה-human mind, זה לא מצלמה וידאו, לא מסתכלים המומחים, הפורנזים, מומחים מדעיים, כל בן אדם, אתה, אני, כל אדם שיש לו מוח, מוח האדם הוא לא פסיבי, הוא לא כמו מצלמה וידאו, לוקח את הדברים, המוח האדם הוא מכשיר אקטיבי, הוא לוקח את האינפורמציה, לא in face value, לא על מה שהאינפורמציה, אלא הוא עושה אינטרפיטציה על סמך המון דברים מורכבים. יש את ה-bottom up, האינפורמציה, הנתונים שמגיעים מהעין אל המוח, אבל יש לנו את הטופ דאון, שאנחנו משתמשים בידע ודברים שקיימים במוח, עוזר לנו לפרש ולהבין את מה אנחנו רואים. ושאנחנו עושים את זה, זה לא דבר רע, למעשה זה דבר מצוין, זה האבן פינה של אינטליגנציה, של מומחים. מה זה אינטליגנציה? מה זה מומחים? זה שאנחנו לא לוקחים כמו מחשב פסימי, נותנים נתונים, אלא אנחנו אקטיביים, אנחנו מבינים, אנחנו חושבים, אנחנו למדנו מניסיון העבר, והרבה מאוד דברים האלה, כל התהליכים המוחיים האלה, נותנים לנו את האינטליגנציה, והם האבן פינה של מומחה. אבל, וגם יכול לגרום לטעויות, למה? כי ההחלטות שאנחנו מקבלים על המקרה לפנינו, לא מבוסס רק על המקרה לפנינו, יש הרבה מאוד דברים נוספים שמשפיעים עלינו. ולמה אנשים חכמים עושים שטויות, כן? למה אנשים מטומטמים עושים שטויות, זה פשוט, אבל למה אנשים חכמים עושים שטויות? ואני מדבר על מומחים שהם מסורים, חכמים, יודעים את המלאכה שלהם, לא מעניין אותי אם יש מומחה פורנזי או מומחה מדעי שלא יודע, לא, אין לו את ה-qualification, אין לו את הכישורים, אין לו את החינוך, את הטריינינג, או שהמומחה הזה הוא מושחת, הוא לא עובד, לא מעניין אותו, הוא בא שיקור לעבודה, הוא לא שם לב, הוא עצלן. זה לא מעניין אותי, וזה בעיה קטנה כשיש מומחים כאלה. למה? כי זה מומחים
ספורים. רוב המומחים הם מסורים, הם יודעים את העבודה שלהם. המומחים שלא יודעים את העבודה שלהם או לא מעניין אותם, זה מאוד מאוד נדיר, וקל מאוד לגלות אותם ולטפל בזה, לפטר אותם או לתת להם איזה טריינינג על הכישורים שהם צריכים. מה שאני מדבר זה בעיה מאוד גדולה, כי זה משפיע על כל המומחים המדעיים, והם לא מודעים לזה, וזה אנשים שהם מסורים ועובדים ומאמינים במה שהם עושים, ואין פלא באמת שהם כועסים עליי, כשאני בא ואומר להם, אתם לא בהכרח בסדר, והם לא יודעים את זה, כי יש להם מה שנקרא ה-bias blind spot, וכמו בת יענה, מאוד קל לראות איך אנשים אחרים לא בסדר, אבל לראות איך אנחנו סובלים מהטיות קוגניטיביות, זה יותר בעייתי, קשה לעשות את זה, אנשים לא רואים את זה בקלות. בואו אני אתן לכם דוגמה על מה אני מדבר. אני הולך לשים לפניכם, עוד שנייה אחת על המסך, איזשהו טקסט, ואני רוצה שתספרו כמה פעמים האות F, מה שאתם רואים כתוב פה, count how many F, תספרו את ה-F שאתם רואים בקטע הזה. אז אני אתן לכם כמה שניות, ונראה כמה F אתם סופרים. עכשיו נוכל לראות כמה אתם דוברי או כמה אתם יודעים אנגלית. אם ספרתם 3 F, אז אתם ממש מקצועיים באנגלית. אם ספרתם את ה-4, אז פחות. אם ספרתם את כל 6 האותיות ה-F, אז האנגלית שלכם יכולה להשתפר. למה? כי זה דוגמה, אני לא יודע אם זה עובד פה, כמה אנשים, כמה אתם יודעים אנגלית ומיומנים באנגלית, אבל באנגליה, בארצות הברית, באוסטרליה, כולם סופרים 3F, לפעמים 4, וזה אותיות גדולות, זה פונט עצום, וזה מספר 6, זה לא בעיה, אבל מה קורה? אנשים, מה שאמרתי, מומחים, ניסיון גורם להטיות הקוגניטיביות. מה הטעיה הקוגניטיבית פה? כשאתה מתחיל ללמוד אנגלית, או אם אתה לא מיומן באנגלית, אתה קורא כל אות, כל מילה. אבל ככל שיהיה למוח יש ניסיון לקרוא וקורא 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 יותר ויותר, המוח רואה שחלק ממה שהוא קורא זה בזבוז זמן. זה אב, זה בזבוז זמן, כי זה אב, לא, אין לזה משמעות. המוח לומד את זה מניסיון, יש את המידע הזה בתוך המוח, שאב ואה וזה וכל מיני דברים מהסגנון הזה, אין להם משמעות, והמוח מתעלם מזה, ואנשים לא מודעים מזה. אז קודם כל, לדוגמה, איך המומחיות, איך הניסיון גורם למוח לא לראות משהו, משהו ישר לפני העיניים שלכם, א', ב', שזה בלי מודעות, אנשים לא מודעים, אנחנו באנגליה נותנים לסטודנטים פאונד, בריטיש פאונד אחד, לכל F שהם רואים, פאונד זה כמעט 5 או יותר 5 שקלים, והם רואים 3 F, הם מסתכלים על המסך 10 דקות, והמוח עושה את זה אוטומטית, בלי שאנחנו מודעים לזה, אז סמך הניסיון, המוח מתעלם מדברים, רואה דברים שלא קיימים ומעוות אותם. וזה דוגמה, אני מקווה שלא ראיתם את כל ה-F, אבל זה דוגמה לתת לכם. וזה מה שאני קורא, והפייפר הזה נמצא על הווב פייג שלי, The Paradox of Human Expertise, Why Experts Get It Wrong. זה הפרדוקס, זה לא שמומחים גם סובלים מהטיות קוגניטיביות, אבל המומחיות, מה שגורם למוח שלכם ושל העדים ושל המדענים להיות מומחה, גורם בעת ובעונה אחת גם לתופעות של ההטיות הקוגניטיביות מעצם המומחיות שלנו. וזה הבעיה של ה-biased brain שקיים לנו, זה מבנה המוח והארכיטקטורה הקוגניטיבית שאני אסביר כמה שאני יכול היום בשעה אחת. ורואים את זה עם מומחים לטביעות אצבע, רואים את זה עם אנשים שבאים לזירת הפשע, רואים את זה עם מומחי DNA, כלי ירי, כתב יד, אנתרופולוגיה, כל המומחים הפורנזיים, אפילו התחומים הפורנזיים האובייקטיביים, זו טוקסולוגיה של אלכוהול, דרג אנליסיס, כל הדברים האלה, וזה לא רק מומחים פורנזיים ועדים מומחים בבית משפט, וגם שוטרים, שוטרים שמגיעים לזירת פשע, גם שוטרים שמנהלים חקירות, חוקרים שעושים את החקירה, גם ברפואה, רופאים, מנתחים, רופאים שעושים דיאגנוזיה, טייסים,
אזרחים וטייסים בצבא, בחיל אוויר, וגם מומחים בפייננס ובנקים, בכל התחומים האלה, אני עובד בכל התחומים האלה, אני לא מתעניין ספציפית בתחום הפורנזי, אני מתעניין במוח האדם של מומחים, ומדוע מומחים עושים טעויות, מומחים שעובדים קשה ומיומנים. והיום אני מתרכז בתחום של המומחים של עדות מדעית בבית משפט, אבל זה לא ספציפי לעדות בבית משפט, זה נכון למומחים בכל תחום שקשור. כל המומחים, לא משנה איזה תחום, לא מחוסנים מההשפעות הקוגניטיביות האלה. למה היה רעש גדול בתחום הפורנזי ובתחום המשפטי? כי אני עובד עם חיל האוויר ועם רופאים הרבה זמן, אף פעם לא היה רעש, הם תאהבו אותי, תמיד קיבלו את זה. בתחום הפורנזי היה המון, ואולי עדיין יש, די בהתנגדות, אולי בארץ, בעולם, באנגליה, בארצות הברית, באוסטרליה, בקנדה, בסין, מקבלים את הדברים האלה. בארץ אני עוד לא בטוח. יכול להיות חלק מזה בגלל הטבע האדברסיאלי של המערכת המשפטית. עכשיו, באנגליה זה אדברסיאלי, אבל זה לא קיצוני, אני מבין שבארץ זה יותר כמו בארצות הברית. בארצות הברית, אני לא יודע בארץ, אבל אני גם לא מופיע בבית משפט לעתים נדירות, אבל הופעתי בבית משפט בקנדה, ובאוסטרליה, ובישראל, ובארצות הברית, לא בישראל, באנגליה, בארצות הברית, והופעתי גם לפרקליטות, וגם לסנגוריה, אבל באנגליה זה כזה, מתווכחים בבית משפט, צועקים בבית משפט, אבל נגמר בית משפט, כולם הולכים בפאב ושותים בירה ביחד. בארצות הברית, איזה שנאה, איזה אדברסיאליות. אני אמרתי, בוא נלך לארוחת ערב. הסנגוריה אמרה, אני אלך איתך, אבל לא עם הפרקליטות. הפרקליטות אמרו, נשמח שאני אלך איתך לארוחת ערב, אבל לא עם הסנגוריה. ואני מבין שבארץ גם כן, ואני נורא שמח על האירוע הזה, שיש פה גם עורכי דין מהסנגוריה וגם עורכי הדין מהפרקליטות, נתתי כמה סדנאות כאלה במדינות, וזה מאוד יפה שאתם עושים את זה ביחד, אז מגיע לכם כבר צלש על העניין הזה, שעובדים ביחד על תחומים מסוימים. אבל גם באנגליה, שזה יחסית לא כמו בארצות הברית, אז יש איזשהו פה מערכת אדברסיאלית, שאתה איתנו או נגדנו, מה שאתה אומר יעזור לנו או לא, אז זה בעייתי. מומחים באופן כללי חושבים שהם נהדרים, המומחים לא ערים לחולשות שלהם. המומחים, המדעים, הפורנזיים והאחרים, יש להם הרבה השכלה בביולוגיה, בכימיה, בפיזיקה, אבל לא בקוגניטיביים, לא במדעים הקוגניטיביים, אז הם בעצמם לא יודעים. ובארץ, דרך אגב, נתתי כבר מספר סדנאות במז"פ, יומיים, 16 שעות, כמה מהם במז"פ, על התחום הזה, ואני שמח שבארץ מז"פ לוקח את העניינים האלה. והמדעים הפורנזיים כמה קיימים 100 שנה, ובאופן כללי, בתי המשפט, השופטים, כלי התקשורת, קיבלו את זה, אף אחד לא העביר ביקורת עד לפני כ-10 שנים על העדויות של המומחים, ויש כיום, בהרבה מאוד מקרים, ציפיות, לא ריאליות מהמומחים, שיכול להיות שאתם כעורכי דין, או השופטת מצפה, או אפילו המומחים עצמם מצפים מעצמם, לתת יותר ממה שהמדע מסוגל לתת. בנוסף לזה, הבדל גדול בין תחום המשפטי ומומחים בבית משפט, לתחומים אחרים שאני עובד, אם יש טעות, לא רואים אותם. למה? אני הולך לבנקאי שלי, ואני אומר לה מה לעשות, והיא אומרת לי, תקנה מניות של טויוטה, ותמכור מניות של פורד. אז אני עושה מה שהיא אומרת, שבוע אחרי זה אני מסתכל במניות, ואני רואה, ואני שולח לה פרחים, או אני מתקשר ואומר לה שהיא אידיוטית. למה? כי אחרי שבוע, אני רואה, היא אמרה לי למכור טויוטה ולקנות פורד, אני רואה טויוטה אחרי שמחרתי ירד, ופורד אחרי שקניתי עלה, הרווחתי המון כסף, אני שולח לה שוקולד ופרחים. אבל אם היא אמרה לי למכור טויוטה ולקנות פורד, ואחרי שמחרתי טויוטה עלתה, ופורד ירדה, אז אני אומר לה, מה עשית? תראי, שטויות. בתחום המשפטי, אנחנו לא יודעים אם עושים טעויות או לא, יש בית משפט, יש קביעה של השופט, אנשים הולכים לכלא או לא, אבל אף פעם אנחנו לא יודעים בצורה מדעית, האם קיבלנו החלטה נכונה או לא, והרבה מאוד מהמומחים בבית המשפט קצת מבולבלים מה התפקיד שלהם,
אם אתם רואים באנגלית, כתבתי forensic science examiner, שמתי science בסוגריים, כי החלק מהם באים לעזור לסנגוריה, לעזור למשטרה, לעזור לפרקליטות, ולא מבינים שהם מדענים. ואנחנו לא יכולים להתקדם בתחום הזה, אם אנחנו לא מבינים את הבעיות, את החולשות שיש, ויש חולשות, ויש כל מיני פרות קדושות עם מומחים, אנחנו אובייקטיביים, אנחנו impartial, אני לא יודע איך להגיד בעברית, אין לנו טעויות, אנחנו יש לנו אפס טעויות, וזה מדע וכיוצא בזה. וזה חלק מהכשלים של המדעים הפורנזיים, שאנשים חושבים, שבלי זה, זה אמונות תפלות, כשלים, דיברתי כבר על הכשל האתי, שזה רק מומחים מושחתים, או bad apple, שזה מומחים שלא יודעים את העבודה שלהם, או שמומחים מחוסנים, למרות שראיתי לכם את הדוגמה של F, והסברתי, הרבה מומחים אומרים, אני מומחה, עשיתי את זה 20 שנה, מומחיות לא מגנה מזה, זה שרואים את זה לפעמים אצל אחרים ולא אצלך, blind spot הזכרתי, ואחרון שאני רק רוצה להזכיר, זה ה-illusion of control, אנשים חושבים, או אני מודע, אני מקבל את זה שאני, יש לי הטיות קוגניטיביות, אני בייס, ואני עכשיו לא יהיה בייס, כאילו אתה שולט שבכוח הרצון, מספיק כוח הרצון יפה מאוד, אבל חסר חשיבות, אנחנו לא שולטים בתהליכים שלנו במוח, התהליכים במוח לא תלוי ברצון שלנו, כן? אנחנו לא שולטים בזה, מה קורה לך? הרבה פעמים אני חושב על דברים שאני לא רוצה, וככל שאני לא רוצה לחשוב על זה, אני חושב על זה עוד יותר, מבחינה קוגניטיבית אנחנו קוראים לזה ironic processing or rebound, כן? אשתי בוגדת בי, החבר שלי נטש אותי, הילד שלי עשו לו ביופסה ואולי יש לו סרטן, האמא שלי בבית אבות עם קוביד או whatever, אני אומר, אני אנסה לא לחשוב, אני אחכה בשקט, אתה לא מסוגל, וככל שאתה מנסה לחשוב על זה פחות, אתה חושב על זה יותר, אתה לא מסוגל, לא לדעת מה שאתה יודע, לא לשמוע מה ששמעת, לא לראות מה שראית. בוא אני אתן לכם דוגמה, עוד פעם, זה רק אילוסטרציה, להראות לכם את הכוח מאחורי המוח. וציפור, ציפור קוקברה, אני לא יודע אם אתם מכירים את ציפור קוקברה, זה ציפור מאוסטרליה ומניוגיני, והנה הציפור, אני אעשה זום, אתם תוכלי לראות, זה ציפור אמיתית, שום דבר מעניין בשלב זה. אבל אני אראה לכם שבצד ימין, אם אתם רואים, יש פרצוף של goat, נדמה לי זה עז או כבש, אני לא בטוח. והנה, תראו פה, בצד ימין אתם רואים, יש את הפה ואת העין של העז, מסתכל ימינה. אני מקווה שאתם רואים את זה. כן? עכשיו, מה שמעניין, שברגע שאני מראה את זה, אתם יכולים, לא יכולים לא לראות את זה, ברגע שאני מראה את זה, כשרואים את הציפור, אתם רואים את הציפור, אבל גם כאן רואים את הראש של העז פונה ימינה, אי אפשר לשכוח, תשכחו שראיתי לכם את זה, לא, לפני שראיתי לכם לא ראיתם את זה, ברגע שראיתי לכם את זה, אתם לא יכולים למחוק את זה מוח, ולא לעשות את זה, ולא להסתכל בזה. אז זה רק דוגמה, שאין לנו יכולת בכוח רצון, להימנע מהדברים האלה. אז זה חלק מהכשלים לגבי הטיות קוגניטיביות. אבל לא אמרתי מה זה הטיות קוגניטיביות, אז בואו אני אראה לכם מה זה הטיות קוגניטיביות, ואחרי זה אני אראה לכם את הטיות הקוגניטיביות עם עדים, מומחים, פורנזי בבית משפט, איך זה קורה במקרים אמיתיים, איך אפשר לגלות את זה, איך אפשר להשפיע על זה, איך אפשר לחשוף את זה ולהימנע מזה. אבל אם רק תבינו מה זה הטיות קוגניטיביות היום, אז דיינו, אז אני שמח, כי אנשים לא מבינים מה מדובר. אז בואו נראה כמה דוגמאות להטיות קוגניטיביות. אז הנה תמונה של בחור, ואני רוצה שתסתכלו על הבחור הזה, ותגידו לי כמה הוא נראה טוב, כמה הוא חתיך, good looking, אטרקטיבי, בין 1 ל-5. 1, מכוער, 5, חתיך לא נורמלי. אני יכול לתת לכם זמן, אבל מניסיון, מהרצאות, פנים לפנים, כולם נותנים לו 5 או 4, לא משנה אם את האישה או גבר, הומוסקשואל, הטרוסקואל, לא משנה אם אני עושה את זה בסין או בדרום אמריקה, שיש כל מיני השפעות תרבותיות. אנשים אומרים שהבחור הזה הוא די נראה טוב. אם אני מראה לכם את הגבר הזה, ויבקש שתתנו, אז אנשים נותנים
לא נקודות כל כך גבוהות, ואם אני אגיד מי נראה יותר טוב, הבחור משמאל או הבחור מימין, אם מי אתה או את רוצה לצאת לדייט או להתנשק או לבלות, אז אנשים אומרים הבחור מצד שמאל יותר אטרקטיבי. השיפוט הזה הוא שיפוט סובייקטיבי, הוא לא שיפוט אובייקטיבי. הדבר הראשון רציתי להגיד שהעובדה שההחלטה והשיפוט הוא סובייקטיבי לא אומר שהשיפוט הוא לא טוב, כן? ומהרבה התחומים הפורנזיים, מדובר בטביעות אצבע, במיקס של DNA ותחומים אחרים, הם סובייקטיביים, נכון? יש שני טביעות אצבע, אחד latent print מזירת הפשע, אחד מהנאשם, והם משווים אותם, או כלי הירי, או כתב היד, ואין להם איזה קריטריון אובייקטיבי. תשאלו כל מומחה בארץ ובעולם, הם מסתכלים כמה שתי הטביעות זהות, הם לא, אז כמה הם קרובים, how similar, כמה הם דומים אחד לשני, ובאיזשהו שלב הם זה כל כך דומה, שזה זיהוי או לא זיהוי. אז זה, שזה סובייקטיבי, זה לא בעיה גדולה מבחינתי, מבחינה קוגניטיבית, כי שיפוטים סובייקטיביים, לא אומר שזה לא שיפוטים והחלטות טובות, כמו במקרה הזה. יכול להיות שאתם חושבים, או מישהו פה שמסתכל חושב, שהבחור בצד שמאל הוא מכוער, והבחור בצד ימין הוא חתיך. כל אחד והדעות שלהם, אין פה החלטה נכונה או לא נכונה, אבל רוב רובם של האנשים, למרות שזה סטובייקטיבי, אנחנו לא יודעים למה אנשים הם אטרקטיביים או לא, הרבה מחקרים אנחנו עושים בתחום הזה, אבל אנחנו לא יודעים. עכשיו, אין עם זה בעיה, אבל, ופה יש אבל, ברגע שהשיפוט הוא יותר ויותר סטובייקטיבי, אז הנטייה והאפשרות להטעיות קוגניטיביות יותר גדול. מה הטעיות הקוגניטיביות פה? מה הבייס פה? לא שהבחור בצד שמאל יותר נאה מהבחור בצד ימין, זה עובדות החיים, אבל הבחור בצד ימין הוא לא נאה, אבל זה לא אומר שהוא רמאי, שהוא שקרן, שהוא לא אדם חכם, אדם רגיש, אדם עם אופי טוב. ומה שקורה, אנחנו עושים מחקרים, אנחנו פונים לשכור דירה בבית, ואנחנו נותנים לבעל הבית אותו רפרנסס, אותו עבודה, אותו משכורת, אותו חסכונות מהבנק, אותו היסטוריה של השכרת בתים שעשינו, ובעבר תמיד שלנו את שכר הדירה בזמן, אבל אתם יודעים למי יזכירו את הדירה? לבחור הנאה. אנחנו פונים לעבודה, רוצים לקבל עבודה, פונים לעבודה במשרד ממשלתי, במשטרה, להיות מורה בבית ספר, לא משנה מה העבודה, אותו ניסיון, אותו מכתבי המלצה, אותו חינוך, אותו ציונים באוניברסיטה, פעם אחת מישהו נאה, פעם אחת מישהו פחות נאה, מי מקבל את העבודה? הבחור הנאה, הבחורה הנאה. לא מספיק שהבחור בצד ימין הוא מכוער, ונולד עם פרצוף כזה, בנוסף לזה הוא לא מקבל את העבודה, הוא לא מצליח למצוא דירה להשכיר. אם אתם חושבים שזה נורא, עוד יותר נורא, זה המערכת השיפוטית, אנחנו נותנים לשופטים מומחים אותו תיק משפטי, אותם ראיות, לפעמים נאשם נאה, לפעמים נאשם לא נאה, ואם הראיות לא חד משמעיות, החשוד, הנאה, השופט או שופטת קובעת זכאי, אותם ראיות, אותם עדויות, הבחור או בחורה הפחות נאה, מוצאים אותם אשמים. אם הראיות הן מאוד חזקות שהן נאשמים, ימצאו את שניהם נאשמים, אבל הבחור הנאה פחות שנים בבית סוהר, האנשים הפחות נאים, הפחות אטרקטיביים, וזה נקרא attractive but guilty attractiveness bias, ויש עשרות מאמרים, זה לא פעם אחד, עשרות מאמרים פעם אחרי פעם מראים, שיש את הנושא של האטרקטיביות הזו בתחום השיפוטי. מדוע זה קורה? אין לי זמן להסביר, אני אשמח להסביר אם אנשים רוצים, תתקלקו בשאלות, נגיע לזמן של השאלות בסוף, ואני אסביר מדוע. כמובן זה קשור למוח האדם, ולהיבטים הקוגניטיביים. עכשיו אני רוצה לדבר על מומחים, נכון? השיפוטים של מומחים. אז בואו ניקח יין לדוגמה, אני הולך למסעדה, מזמין בקבוק יין, אני מזמין בקבוק יין במסעדה יקרה, אני לא מבין הרבה ביין, אני לא מומחה, וכשמבין לי את היין אז אני טועם ומסתכל, אני לא יודע מה אני עושה, אני מנסה לעשות רושם על הדייט שלי, שתחשוב שאני מבין, אבל אני עושה הצגה, אני לא מבין ביין, אני לא מומחה ליין, מנסה לעשות רושם על הדייט שלי, אבל
יש אנשים שהם מומחים, אנשים שלומדים, הם נקראים סומליאר במסעדות מאוד יקרות, יש להם סימן, והם מומחים. באמת מומחים עם השכלה וניסיון. האם הם מסוגלים באמת לסבול מהטיות קוגניטיביות? אנחנו עושים ניסויים. אנחנו קונים שני בקבוקי יין. בקבוק יין אחד יקר, משלמים 5,000 שקל, קונים בקבוק יין מאוד יקר, והולכים לסופרסל וקונים בקבוק יין, buy one, get one free ב-50 שקל, אבל אנחנו מחליפים את היין. לוקחים את היין היקר, שמים בבקבוק הזול, לוקחים את היין הזול, מכניסים לבקבוק היקר. המומחה ליין רואה את הבקבוק, המוח מצפה, רואה בקבוק של יין יקר, המוח מצפה ליין טעים. תואם את היין הזול, אומר יין מצוין. רואה את היין הזול, משאירים את המדבקה, buy one, get one free ב-50 שקל מסופרסל, מצפה ליין לא טעים, תואם את היין הטעים, ואומר, זה חרה של יין, גועל נפש. יותר מזה, אנחנו לוקחים יין לבן, וצובעים אותו אדום, בלי שזה משפיע על הטעם או הריח. המומחים רואים יין אדום, המוח מצפה יין אדום, הם למעשה תואמים יין לבן, אבל הם אומרים, זה יין אדום, הם לא אפילו מבחינים בין יין אדום ליין לבן. והם מומחים, כן? והם מאוד בטוחים בהחלטות שלהם, ויש מחקרים בצרפת, המון ניסויים על הפסיכולוגיה של יין, וזה רק תחום אחד. השאלה היא, כבר אני רוצה לדבר, איך אנחנו מתקנים את זה, איך אנחנו מונעים את ההשפעות האלה על המומחים, כי במומחי יין הם באמת מומחים, והמומחים האחרים זה מומחים שבאמת יש להם את הכישורים ואת הניסיון, אז איך אנחנו מונעים את זה? אז אתם יכולים לשאול את ג'ים ברט, ג'ים ברט אתם אולי לא מכירים, הוא מארצות הברית מקליפורניה, מנאפה ואלי, הוא התחיל לגדל את מנאפה ואלי, את השרדונה, יין מאוד מאוד טוב, ידוע בכל העולם, נאפה ואלי בקליפורניה. אבל כל שנה מביאים את כל היינות מהעולם לצרפת, לפריז, ועד המומחים תואמים את כל היינות ומדרגים את כל היינות בעולם. כל שנה ג'ים מביא את היין שלו, את השרדונה שהוא מכין בנאפה ואלי, והשופטים אומרים לו, גועל נפש, יין היום ונורא, אתם אמריקאים, עזבו את היין למומחים האירופאים, אתם תלכו בקליפורניה, תהיו קייבויז, או תעשו סורפינג, או וואטאבר, עזבו את זה. ג'ים ברט נשבר מהעניין הזה, וב-1976 הוא אומר בפריז למומחים, אני רוצה שהשנה תתאמו את היין על עיוור, לא תדעו מאיפה היין מגיע. כל השופטים כועסים, מה אתה חושב, אנחנו מומחים, אנחנו לא מושפעים, אנחנו יודעים, הסכימו. וזה ידוע מאוד, כי בשנה הזו הם טעמו באופן עיוור, והם גרמו ושמו את היין של ג'ים ברט כלא הכי גרוע, אלא כמספר אחד, ונקרא וידוע, ה-famous judgment day of Paris, the embarrassment, יש איזה סרט אפילו, שעשו על זה, כי טעמו את היין עיוור, הם לא ידעו מאיפה זה, אז הם יכלו להתרכז למעשה על הטעם של היין, כן? זה מאוד חשוב. אלת הצדק, מה היא עושה? יש להם אוזניים, פיזיים, זה פיזיקה, והיא שוקלת, אבל הם כבר ידעו לחסות את העיניים, למה צריכים לחסות את העיניים לעינת הצדק, כשיש להם אוזניים, שמים את הראיות בצד שמאל, שמים ראיות בצד ימין, אחד שאומר הנאשם השם, אחד אומר הנאשם זכאי, והראיות במשקל הפיזי, זה אוזניים פיזי, זה פיזיקה, זה כוח גרביטציה ומשקל, אבל היה להם את החוכמה, שהם הבינו, ברגע שאתה רואה את הראיות, אתה משפיע על המוזניים, איך הראיות, איך המוח משתמש בהם. אז איך לתקן? זה מדובר על context management, שאנחנו חושבים איזה אינפורמציה, איזה הקשר, איזה אינפורמציה נותנים למדענים, וזה לא רק מה נותנים למדענים, כי מה, זה ברור, צריך לתת למדענים כל האינפורמציה המדעית הרלוונטי להם. המומחי DNA, את כל הראיות ה-DNA, מומחי טביעת האצבע, כל מומחי טביעת האצבע, וכיוצא בזה, ואני אכנס לפרטים בהמשך להרצאה, אבל נותנים להם את כל הראיות שהם צריכים, לא מונעים ראיות שהם צריכים, אבל מה שהם לא צריכים, מה שהם לא קשור לתחום שלהם, הם לא מקבלים,
א', וב', אנחנו יכולים לעשות מאוד דברים מתקדמים, שאני לא אדבר עליהם היום, ובאיזה סדר, אנחנו עושים אופטימיזציה לסדר, באיזה סדר, מה הסיקווינס שהם מקבלים את הראיות למנוע את ההטיות הקוגניטיביות. אני אתן לכם עוד דוגמה ושתיים, ואז אני אעבור למדעים הפורנזיים, כי אם אני לא משכנע אתכם עכשיו שמומחים סובלים מהטיות קוגניטיביות, אז אין טעם להמשיך, כי אני מדבר על עצמי. אז עוד דוגמה, זה האורקסטרה, הפילהרמוניק, בתל אביב אני לא יודע מה קורה, אבל בלונדון, בפילדלפיה, בטורונטו, בניו יורק, יש קונצרטים, יש את הפילהרמונית, ואנשים רוצים ללכת, זה כבוד גדול, אז מה הם עושים? יש להם אודישן, אני לא יודע איך אומרים בעברית, אודישן, אתה בא ואתה מופיע, ולפני המומחים ואתה מנגן, ויש פאנל, אם זה חשוב, יש פאנל כמו פה, אתם רואים פאנל של 5 או 6 מומחים למוזיקה, ומי שרוצה מנגן את המוזיקה. והם מחליטים האם לקבל אותו או אותה לאורקסטרה. אני לא מומחה למוזיקה, כמו שאני לא מומחה לפורנזיקה, אבל אני מומחה בקוגניטיבים. אני בא ואומר למומחים האלה, לפאנל הזה, אתם גזענים, אתם סקסיסט, אתם, הם כועסים עליהם, אומרים, מה אתם מסתכל? הפאנל מורכב מנשים יותר מגברים. אני אומר להם, לא אתם, יש לכם הטיות קוגניטיביות, כי יש לכם במוח של נשים ומיעוטים מסוימים, לא מנגנים טוב. כועסים אליי, אנחנו אומרים, בואו נעשה משהו. מה הפתרון? להתחיל לעשות אודישן, אם אתם רואים פה בצד שמאל הפאנל, בצד ימין מי שמנגן על הכלי נגינה, ובאמצע יש מסך, אתם לא רואים מי מנגן. ואנחנו מבקשים מהמועמדים להוריד את הנעליים, כי הנשים הולכות על עקבים גבוהים, שומעים מקילומטר שזה נשים. עכשיו, התחילו לפני 10 שנים, אני לא יודע בתל אביב או בירושלים, אבל אני יכול לכם בהרבה מקומות בעולם, התחילו לפני 10 שנים לעשות את כל האודישן, בלי שהמומחים רואים מי מנגן. מה אתם חושבים קרה? תוך 10 שנים, מספר נשים יותר מטריפל, פי 3, לפני זה, כשבלי מסך, והאנשים, פחות מ-10% מהאנשים אמרו שהם מנגנות מספיק טוב, עם המסך, מעל ל-30%. ואתם יכולים לקרוא את המאמר, Orchestrating Impartiality, The Impact of Blind Audition on Female Musicians. עוד פעם, זה אותו דבר שכבר דיברתי עליו עם המומחים. והנה הציפור. האם אתם רואים את הפרצוף בצד ימין, את העז מסתכל ימינה? אני לא יודע, אבל האילוסטרציה שאתה אומר, אני יודע שזה אישה, אבל כשאני, עכשיו, אני מקשיב למוזיקה, אני ראיתי שהבקבוק הוא בקבוק זול, אבל אני למעשה תואם את היין. לא, זה ההשפעות הקוגניטיביות. וברגע שאתם מחליטים שמישהו, הראיות אומרות משהו, אז אנחנו עושים escalation of commitment, שאנחנו עושים fixation, אנחנו קשה לנו לראות, ויש לזה הרבה תופעות שאנחנו קוראים לזה tunnel vision fixation, decision momentum, belief perseverance, יש הרבה אינפורמציה בתחום הזה, אני לא רוצה, אין לי זמן לדבר על זה, אבל מדובר פה שברגע שאנחנו מקבלים איזושהי אמונה, אז המוח עושה רציונליזציה, כלומר ברגע שהחוקרת המשטרה, או מומחה צביעת האצבע, או רופא מחליט, אני יודע שלחולה יש את המחלה הזו, אני חושב שהנאשם הזה, הוא הנאשם שביצע את הרצח. החוקרת משטרה באמת רוצה למצוא מי עשה את הרצח, אבל ברגע שהמוח שלה מחליט, אני מאמינה שנאשם אקס, אז המוח משתנה לחלוטין, הראיות עכשיו נאספות, לא כדי להחליט אם נאשם אקס ביצע את הפשע, אלא to build a case, לבנות עדויות וראיות כנגד הנאשם, ועד המוח רק רואה ראיות כאלה, ואם יש ראיות שהוא לא עשה את הפשע, המוח כמו עם האפס באב מתעלם מזה. לא ניכנס לפרטים, כי זה הרצאה בפני עצמה, אבל מבחינה קוגניטיבית מאוד מתועד לנו כל השלבים שזה קורה במוח. מה שחשוב שתבינו זה, שזה אלמנטים קוגניטיביים בהטעיות, ודיברנו על מומחים, ואני רוצה לדבר על מומחים פורנזיים, לא על מומחים ליין ולמוזיקה, למרות שזה אותו דבר, אין פה הבדל גדול מבחינת המומחיות. בואו נדבר על מומחים פורנזיים.
אז מומחים פורנזיים מסתכלים על שלד, והרבה פעמים מחליטים אם זה גבר, אם זה אישה, אם הוא מת בצורה טבעית או לא, האם הרגו את הנאשם עם גרזן או עם סכין. ואני לא יודע אם אתם קוראים את הוושינגטון פוסט, אבל לפני 128 שנה מצאו קבר של לוחם וייקינג, לא רק לוחם, אחד מהלוחמים מהגבורה שקיבל צלה, שיש אנדרטה סלימה, והחליטו שזה גבר. ועכשיו אחרי 128 שנים החליטו וגילו שהווייקינג וורייר זה אישה, ואם אתם לא קוראים את הוושינגטון פוסט, אולי אתם קוראים את הניו יורק טיימס, a female viking warrior, או the guardian, how the female viking warrior was written out of history, מופיע בכל העיתונות בעולם. מה קורה? מה פתאום עשו טעות? איך שלד של אישה חשבו שהוא שלד שהוא גבר? זה קבר וייקינג, מי הווייקינג? הווייקינג זה לוחמים, כן? נתתי סדנה בפינלנד, בערב לקחו אותי למסעדה, הרמנו את הבירה, הם לא אומרים לחיים, הם לא אומרים שיז, מה הם אומרים? הם אומרים סקול. למה הם אומרים סקול? כי הווייקינגס היו חותכים את הראש של האויבים, ושותים את הבירה מהגולגולת שלהם. והווייקינגס, אנשים, גברים, כן? אז ברגע שהם מוצאים קבר, עם כל כלי הנשק, עם אנדרטה, למרות שיש שלד מלא עם הפלוויק, עם האגן, עם כל העצמות, זה לא איזה פרגמנט חלק של עצם, הם חושבים על מי זה הווייקינג, זה גברים, גבר, גבר אז, בריון, כן, לא אישה, לא חושבים שזה אישה, וחושבים, זה המאמר המדעי שמדבר, איך יש לנו את ה-false assumptions in forensic decision making, שאנחנו מכנסים הרבה מאוד, השארות, דברים שלא, הטופ-דאון פרוססינג, שזה לא בנתונים עצמם. והם באים מהרבה מאוד מקורות, כל ההנחות והדברים שבמוח שגורמים לבעיות. זה יכול להיות הגבר, זה יכול להיות איך אישה מנגנת, זה יכול להיות יין, זה יכול להיות אטרקטיבי, ויש המון המון השארות שהמוח של מומחים ושל כולם מושפעים. אז בתחום הפורנזי, לדוגמה, עשינו ניסוי, אז נתנו עוד פעם, שלד מלא, זה לא עצם, שלד מלא בצד שמאל, זה שלד של אישה, ורצינו לראות כמה אנשים יקבעו שזה שלד של אישה. אבל לפני שהם רואים את השלד, נותנים להם ציפיות, אומרים להם, זה שלד של אישה, של יוכבת, או זה שלד של גבר, של יושי. ואני יכול להגיד לכם, הייתי בהרבה זירות פשע, ובמאה בעדות פורנזיות, תמיד נותנים להם ציפיות, לפני שמגיעים לזירת הפשע, כבר מתדרכים אותם, אומרים להם מראש, והמומחים, כן, אתם עורכי הדין, שאתם פונים אליי, ועבדתי בשביל הסנגוריה, עבדתי בשביל הפרקליטות, לא בארץ, אבל באנגליה, בארצות הברית, בקנדה, באוסטרליה, אומרים, בוא אני אתן לך את הרקע של המקרה, כן? ולמומחים נותנים את הציפיות, אז מה קורה אם הם מצפים שזה אישה, וזה באמת שלד של אישה, 100%, באמת כולם רואים שלד של אישה, ציפו שזה אישה, ואמרו שזה אישה. מה קורה אם לפני שהם ראו את השלד, גרמו להם לצפות שזה שלד של גבר, רק 38% אמרו שזה שלד של אישה. ואתם יכולים לקרוא את המאמרים על ה-cognitive bias, וזה הכל על ה-web page שלי. גם בתחומים hard, לא התחומים, אם זה גבר או אישה, סובייקטיביים, מודדים, וטביעות אצבע וכלי ירי, גם בתחומים שהם קשים מאוד אובייקטיביים, כמו טוקסיקולוגיה ודרג אנליסיס, אז יש כל מיני מבחנים, אין לי זמן להיכנס לזה, למרות שהם אובייקטיביים, שההטיות הקוגניטיביות נכנסות, ותכם לקרוא, יש לנו מאמר, The Effect of Contextual Information on Decision Making in Forensic Toxicology, על ה-contextual information, האינפורמציה שנותנים ברקע שהיא לא רלוונטית לטוקסיקולוגיה, משפיע איזה טסט הם עושים, מתי הם מפסיקים, איך הם אוספים את הנתונים, איך הם מפרשמים אותם, ועוד מאמרים בתחום הזה. אז יש את השיפוטים הסובייקטיביים, כמו בתביעות אצבע, זיהוי פרצופים, והבעיה עם תביעות האצבע, הבעיה עם כלי ירי, עם כתב יד, שיכול להיות שני אנשים שיש להם שני תביעות אצבע מאוד דומות, אבל זה אנשים שונים, אבל יכול להיות שני תביעות אצבע שנראים קצת שונה, אבל זה מאותו בן אדם. אותו דבר כתב יד, שני אנשים יכול להיות להם כתב יד דומה, או
אותו בן אדם חותם קצת אחרת כל פעם, וכבר הזכרתי לכם שיש פה אלמנט סובייקטיבי לקבוע כמה זה דומה, האם זה דומה מספיק כדי להגיד שזה בא מאותו מקור לעשות זיהוי. הבעיה לדוגמה עם פרצופים היא בעיה דומה, זה שתי תמונות של אותו בן אדם, כן? זה מומחה DNA מקנדה, לתתי סדנה, והתחברנו בלינקדין, התמונה בצד ימין זה מה שאיכשהו נראה, צד שמאל זה לינקדין, אם אתם לא מכירים לינקדין, זה לא איזה דייטינג סייט, זה סייט מקצועי, שאני מתקשר עם אנשים, וצד שמאל, צד ימין נראה קצת שונה, אמרתי לו, ג'ון, זה אותו תמונה שלך? הוא אומר כן, כלומר שני הפרצופים נראים מאוד שונה, אבל זה אותו בן אדם, וגם קורה ששני אנשים זרים נראים מאוד דומים, זה שתי נשים שונות, אחת מארצות הברית, אחת מאיטליה, אתם רוצים למצוא מישהו שנראה כמוכם, יש אפליקציה של גוגל, שאתם יכולים לעלות, אתם מעלים את התמונה שלכם, וזה מחפש בפייסבוק, ובבלוגס, וכל התמונות על האינטרנט, ושולח לך אנשים שנראים כמוך, זה נקרא Twin Strangers, ויש שם מיליוני תמונות, ושתי הבחורות האלה העלו תמונה, ומצאו מישהי שנראית כמעט כמוהם, כן? אז זה בדיוק הבעיה, יש מישהו שנראה מאוד דומה אליך, אבל זה בן אדם שונה, או שתי תמונות שלך שנראות קצת שונה וזה שלך, כן? וזה בדיוק מה שקורה בהרבה מהתחומים הפורנזיים, שיש את האלמנט, האם כמה זה דומה אחד לשני, האם זה דומה מספיק לקבוע שזה זיהוי. וקורה, זה מקרה אמיתי, מארצות הברית בן אדם, ישב 17 שנים בכלא חף מפשע, כי במקרה הוא היה במקום הלא נכון, אז בצד שמאל זה האדם שישב בכלא, בצד ימין זה מי שביצע את הפשע, גם מקדימה, גם מאחורנית, נראה כמעט אותו דבר, ואם אתם חושבים שזה לא מספיק, השם שלהם, יש להם אותו שם ראשון. נו, זה קורה, אז זה החלטות קשות שגורמות לזיהויים לא נכונים שקיימים. עכשיו, איפה נכנס פה הבעיה? הבעיה היא שזה מאוד קשה להחליט באופן ראשוני מבחינה מדעית, האם זה קרוב, האם זה דומה מספיק, כמה זה דומה אחד לשני. בנוסף לזה אפשר להוסיף את ההטייה הקוגניטיבית. מה ההטייה הקוגניטיבית? יכול להיות ההטייה הקוגניטיבית שהשוטר אומר, אני יודע שזה הנאשם, או המומחה יודע את די ראייה זיהוי את הבן אדם. כל מיני דברים שהם בכלל לא רלוונטיים כמובן לתאי, מומחה של טביעת אצבע או זוהי פרצופים. מה שעשינו במעבדה, לוקחים תמונה ומבקשים כמה שני הפרצופים האלה דומים אחד לשני. ולותנים בין 1-10, 1 מאוד שונה, 10 מאוד דומה. אבל מה אנחנו עושים לפני שהם מבקשים מהם להגיד כמה שתי התמונות הפרצופים דומים אחד לשני, אומרים לחלק מהם, זה אימא והבת שלה, או שני אנשים זרים. מראים שתי תמונות של גברים, ואומרים לחלק, זה שני גברים אקראים, או שני הגברים אלה אחים. עכשיו, העובדה שבפני שאתה מסתכל, אתה מאמין ומסתכל בתמונה ומאמין שזה תמונה של אמא והבת, או שתי נשים שאין להם שום קשר, לא משפיע כמה העיניים והאף והפה והשיער דומה אחד לשני. זה לא משפיע, כולם תסכימו איתי. אבל אנחנו מגלים תופעה חזקה מאוד, שאנשים מאמינים ששני האנשים בתמונה הם קרובי משפחה, אז המוח רואה אותם יותר כדומים, הם נותנים דירוג יותר גבוה. אם אתם לא קוראים, יודעים לטינית, אז זה אומר, like father, like son, כמו אב, like father, like son, כמו אב, כמו בן, like mother, like daughter, perceived resemblance and the belief in genetically relatedness, כשהם מאמינים, belief in genetic relatedness, שיש להם קרבה גנטית של משפחה, אז הם רואים את הרזמבלנס, את הדומי יותר קרוב. זה איך שהמוח עובד, זה הצייה הקוגניטיבית. אם אתה אומר להם את זה, הם כועסים, אומרים, לא, מה פתאום זה לא קיים. אז יש את כל הדברים האלה שמשפיעים על המוח של המומחים. בתחום הפורנזי יש את המומחה הפורנזי, המומחה המדעי שלכם, מדען, היא מדענית, עם ניסיון, עם כישורים, עם חינוך, זה לא מדענים רעים, מדענים טובים, אבל יש דברים, מדענים, האקספרט שקוראים להם לא לראות את הראיות כפי שהם, ולא לפרש אותם כפי שהם. יש כל מיני גלגלים, כל מיני דברים שמפריעים, אני לא הולך, אין לי זמן להיכנס לכולם, או באופן עמוק,
אבל מה שאני עושה, אני מבקש שתשנו, וזה שינוי חשיבה בסיסי, לעבור מלדבר על הראיות למומחה, כי הראיות עצמם לא חשובות כמו המומחה, כך המומחה לוקח את זה על עצמם. ההחלטה תלויה במומחה, במומחה איך כל הכוחות האלה משפיעים. כשנתתי את הסדנה הראשונה במזאפ, אז אחד ממומחי טביעת האצבע קם והתחיל לצעוק, טביעת האצבע לא משקרת. נכון? טביעת האצבע לא משקרת, אבל טביעת האצבע גם לא מדברת, והמומחה שמסתכל ועושה את הפרשנות וקובע את הדברים, והמוח מושפע מהדברים האלה, אין להימנע מזה. וכל ההשפעות, כל הפקטורים האלה, אני מחלק אותם להשפעות, ואגן, הכל על הווב פייג' שלי, ואני אשמח לדבר יותר בזמן השאלות, עוד 10 דקות, רבע שעה, על דברים של המקרה. יש דברים במקרה הספציפי הזה, בתיק הספציפי הזה, יש משהו שגורם למומחה לסבול מהטעיה קוגניטיבית, לא לראות את הראיות כפי שהן, לא לתת את הפרשנות האמיתית. ואין, יש דברים שלא קשורים בכלל למקרה, זה קשור למומחה. המומחה העד הזה, משהו באידיאולוגיה, בתרבות, הוא עובד באיזושהי מסגרת מדעית עם תרבות, החינוך שהוא קיבל, הניסיון שיש לו, כל מיני דברים כאלה שקשורים לא לראיות, אבל המומחה הזה הספציפי גורמים לה או לא, לא לראות הראיות כפי שהם ולפרש אותם נכון, ויש דברים שזה human nature, טבע אדם, לא משנה מה המקרה, לא משנה מה המומחה, יש דברים קשורים בקוגניטיב ארכיטקצ'ר, במוח, איך שהוא מאבד, איך שהוא עושה ועובד. כל אחד מהם יש פרשנויות שונות, יש בעיות שונות. היום אני אתן לכם טעם של חלק מזה, שתראו במה אני מדובר, וקצת ניכנס למסגרת הקוגניטיבית המציאותית של המומחים. אני אדלג על זה. אני רק אגיד לפני שניכנס לפרטים האלה, שבהתחלה כשהתחלתי בתחום הזה לפני 15 שנה, היה התנגדות איומה בכל העולם. אבל הדברים השתנו. בארצות הברית, לדוגמה, ה-Department of Justice, משרד המשפטים ומכון התקנים שלהם, National Institute of Standards, היה להם commission, National Commission on Forensic Science, והם החליטו, יש להם החלטה מאמר שלהם, על ensuring that forensic analysis is based upon relevant information. באנגליה יש את ה-Forensic Science Regulator, לא יודע איך להגיד את זה בעברית, ה-Regulator של Forensic Science, שפרסם Cognitive Bias Effect. למעשה, אני לא יודע אם אתם יודעים, יש ועדה בארץ, מונתה לפני 2-3 שנים, ועדה להקמת לצמצום הרשעות שווא, יצאה לדרך לפני 2 שנים, ברשות שופט בית משפט בעליון בדימוס יורם דנצינגר, והוועדה הולכת לפרסם דוח ביניים על עדויות מומחה ועדויות פורנזיות, והוועדה הולכת להמליץ להקים בישראל, שגם בישראל יהיה Forensic Science Regulator, זה מגיע ארצה, וגם ב-Nature, The Economist, Scientists Know Too Much About The Cases, זה יוצא בתחום המדעי, ירחונים המדעיים, בסיינס יש לי מאמר, Bias in Forensic Science, אפילו הקהל הרחב נחשף לזה, לדוגמה בארצות הברית, ג'ון אוליבר, אחד מהטוקשוז הידועים, יש לו קטע קטן בעניין. אם לא הספקתם להבין או לשמוע, הוא מדבר בדיוק על איך הם עובדים בקרוב עם התיק, והמדענים נחשפים לכל הראיות הלא רלוונטי, ואיך זה יכול להשפיע עליהם. וכהנמן, שכתב את הספר הידוע לפני כ-10 שנים, Thinking Fast, Thinking Slow, וקאס סנסטיין, שכתב את הספר נאג', שניהם, יש להם ספר חדש, הולך לצאת עוד כמה חודשים, ספר חדש על התחום שנקרא נויז, רעש, בקבלת החלטות, ובספר הזה יש פרק שלם על החלטות פורנזיות והטעיות קוגניטיביות
בתחום המדעים הראיות בבית משפט. אז זה יגרום לחשיפה גדולה, אני חושב, של התחום הזה, וזה לא רק תיאורטי ואקדמיה ומאמרים, בארצות הברית, לדוגמה, בוושינגטון די-סי, לא בזה מעבדה באוקלהומה או איווה, אלא בוושינגטון די-סי ומעבדה של DNA מצאו הטיות קוגניטיביות, וסגרו את המעבדה, את מעבדת ה-DNA, בגלל הטיות קוגניטיביות, סגרו אותה, אמרו, זה כזה גרוע, הטיות הקוגניטיביות משפיע על ה-DNA, המומחים סגרו אותה, פתחו אותה שנה אחרי שסגרו אותה, אחרי שהם טיפלו בזה. צריכים לזכור שברוב התחומים המדעיים יש שיפוטים סובייקטיביים, והבן אדם הוא מקבל את ההחלטות. גם כאשר יש החלטות אובייקטיביות, יש תחומים פורנזיים של דרג אנליסיס, טוקסיקולוגי, אלכוהול וכיוצא בזה שהם אובייקטיביים, אבל גם בתחומים האלה יש המון החלטות סובייקטיביות, איך עושים את הסמפלינג, מה זה רעש, מה זה הסיגנל, איך מפרשמים, פרשנות לתוצאות, איך מסבירים אותם, איזה טסט לעשות, מתי להפסיק לעשות את הטסט, ולמעשה הפורנזיק סיינס ברגולייטר באנגליה מוצא טעויות ומפרסמת שילמדו, והיא פרסמה ב-2019, Context Bias in Forensic Toxicology, היא מצאה טעויות שעשו בפורנזיק טוקסיקולוגי בגלל ההטעיות הקוגניטיביות ופרסמה את זה כדי שילמדו לעתיד, ואני אשמח לדבר על זה אם תרצו. אני אדלג על כמה שקפים. אני יכול לדבר הרבה מאוד, אני מדבר הרבה מאוד בדרך כלל לפחות 4-8 שעות, אז פה אני רק אדלג, כי אני רוצה לתת לכם זמן לשאלות. אני מצטער שאני מדלג, אבל זה המצב. אוקיי, אני רק רוצה להראות לכם בפירמידה פה כמה דוגמאות של הטיות הקוגניטיביות שאמרתי. אז חלק מהדברים שקשורים למקרה הספציפי, זה לפעמים הראיות, שמסתכלים על ניתוחי גופות, אז הרבה פעמים אתה רואה את הגופה, אפילו אם אתה מסתכל על בייט מרקס ודברים כאלה, אז אתה רואה אם זה מישהו תקף אישה, סימני שיניים על השד וכיוצא בזה, ולפעמים ההקשר שהוא לא חשוב לעבודה המדעית, הוא בתוך הנתונים הראיות, ואי אפשר להפריד ביניהם. במקרה הזה, נו, אין מה לעשות, לא, העולם הוא לא מושלם, אבל לפעמים אפשר מומחי כתב יד שמשווים חתימה, אז הרבה פעמים הם מקבלים את המכתב. מה הם צריכים לדעת מה המכתב, מה ההקשר? ולדוגמה, מהמשטרה ההולנדית שאני עובר, המומחים שמשווים את החתימה, אנחנו לא מראים להם את המכתב, הם לא צריכים לדעת את ההקשר, הם רק רואים את החתימה. כלומר, מסר מאוד פשוט, אם אתם רוצים להוריד את ההשפעות הקוגניטיביות על המומחים, כאשר אפשר, לפעמים אי אפשר, לפעמים ההקשר הוא בתוך הראיות, שעושים voice analysis, אז שומעים, כשאתה עושה קול, אז אתה שומע צעקות, אתה שומע מה קורה, אבל לדוגמה פה, אתה לא צריך לדעת, ומה אתה צריך לדעת את ההקשר, אתה משווה את כתב היד, אתה לא צריך את ההקשר. חלק מהדברים, מה שאני קורא זה reference material, אמרתי לכם, יש טביעת אצבע מזירת הפשע, ויש את ה-reference material לטביעת האצבע של הנאשם. והבעיה, כשמשווים אותם, שהמומחים הולכים לא מהראיות לנאשם, הם הולכים מהנאשם לראיות, הם מתאימים את הנאשם לראיות. הראיות הם לא מה שגורם להם לשיפוטים, ומאוד חשוב שילכו מהראיות, אל הנאשם ולא ההפך, לדוגמה מקרה של רצח בלונדון שהייתה תמונה של האוטו, הרכב של הרוצח, זיהות הרכב, זה לא עזר במיוחד כי יש 26 אלף רכבים, אבל שמסתכלים על הלוחות זיהוי, עכשיו שאני מסתכל על הלוחות זיהוי והראיות מבית משפט, אני לא רואה שום דבר, אבל אני לא מומחה, אבל כשהסתכלתי בתיק הזה שהייתי מעורב פה, ראיתי ש הצורה שפנו למומחי האימג' והמומחים הפורנזיים לא יראו להם את הראיות האלה ואמרו מה אתם רואים, יראו להם קודם כל את לוחות הזיהוי של הנאשם, דיוויד בלפילד, מקרה מאוד ידוע באנגליה, אמרו הנה לוחות הזיהוי של האוטו של ליווי בלפילד, וליווי בלפילד אני יודע שהוא הרוצח, עכשיו אני צריך את עזרתך, האם אתה רואה את הלוחות הזיהוי, את המספרים האלה, האם אתה רואה אותם בתמונה?
הם הולכים מהלוחות, לוחות זירוי של הנאשם, לעדות עצמה, ולא להפך. אותו דבר עם תביעת אצבע שבית משפט לערעורים באנגליה היה צריך לבטל החלטה הרשעת ברצח, כי אותו דבר קרה עם תביעת האצבע, במקום להתחיל עם תביעת האצבע מזירת הפשע, לא לדעת איך נראה בכלל התביעת אצבע של הנאשם, ובלי ההקשר של הנאשם להסתכל בצורה יחסית אובייקטיבית על תביעת האצבע מזירת הפשע, הם ראו את תביעת האצבע של הנאשם ופענחו, ופרשנו את תביעת האצבע, בלי מודע, זה לא מודעות, זה ככה הטעויות הקוגניטיביות, מה שדיברנו בהתחלה, מפרשמים את תביעת האצבע מזירת הפשע. אותו דבר בכל תחום, אפילו DNA, אני אכנס ל-DNA, והכל עם נתונים, DNA אותו דבר, יש לנו מאמר, מאמרים בתחום הזה, ובן אדם שישב בכלא בארצות הברית שוחרר אחרי 17 שנה, כשהראינו את התחום הזה, זה שיש DNA mixture, ומה שקורה כשמקבלים את ה-DNA מזירת הפשע, אז יש כל מיני החלטות שמקבלים, החלטות מצוינות, stutter, drop a lil, אבל מה שחשוב שמקבלים את ההחלטות האלה, בזכות המדע ה-DNA, ולא על סמך איך נראה ה-DNA פרופיל של הנאשם. ומה שאנחנו מראים, time and time again, וזה מה שסגרו את ה-DNA לה בוושינגטון DC, שהם מפרשנים, עושים פרשנות, ואנליסיס של ה-DNA מזירת הפשע, מושפעת מהפרופיל של הנאשם. ולמעשה היה מקרה לאחרונה בארצות הברית, שהעורך הדין הסנגור של הנאשם לא הסכים לתת לחוקרי למזפ בארצות הברית את ה-DNA של הנאשם, הוא אמר, אני לא נותן עד שאתם לא מפענחים ובונים DNA פרופיל מזירת הפשע, אז אני אתן לכם, והם הלכו לבית משפט, זה הטכניקל לידר של ה-DNA יוניט במאסצ'וסטס סטייט קריים פוליס, והשופט אמר, לא, אתם לא חייבים לתת לנאשם, אני לא מורה לנאשם לתת את ה-DNA, עד שאתם לא תפתחו את ה-DNA מזירת הפשע, בלי לדעת איך נראה ה-DNA של הנאשם. והמאמר שאתם רואים פה, Strengthening Forensic DNA Decision Making, to better understand the influence of cognitive bias, ועם DNA, ברוס בדוליו היה ראש מעבדת ה-DNA ב-FBI, הוא כתב את הפרוטוקולים של DNA בכל העולם, אז המומחי ה-DNA מקבלים את זה כיום. וזה קיים בכל תחום, עם firearms וכל התחומים, זה לא משנה מה התחום שעובדים אחורנית. הדבר האחרון שאני רוצה, וזו טכניקה שנקראת linear sequential unmasking, linear sequential unmasking, אתה מתחיל עם הראיות, אתה לא מראה לנאשם, למומחה את המטרה, את הנאשם, הם צריכים להסתכל ולעשות אנליסיס, ואת כל מה שהם צריכים לעשות על העדויות עצמם, בלי לראות את הנאשם. הדבר האחרון שאני אזכיר עכשיו, זה אינפורמציה לא רלוונטית, כי האינפורמציה שקיימת, יכול להיות שהיא יכולה לגרום להטיות הקוגניטיביות או לא, ויכול להיות שזה רלוונטי או לא. אם זה רלוונטי, והם צריכים את זה, קבלים את זה. אם הם לא צריכים את זה וזה לא הטיה, לא, למה לבזבז את הזמן? אבל פה הנקודה החשובה. אם האינפורמציה היא לא רלוונטית, היא לא רלוונטית למומחה, והמומחה יכול לגרום להטייה קוגניטיבית, לא צריכים לתת את זה למומחה. המומחים צריכים לקבל את דברי הנתונים המדעיים הרלוונטי למומחיות שלהם, ולא התפקיד של המומחה לעשות אינטגרציה. אתם, עורכי הדין, בפרקליטות, חוקרי המשטרה, השופטים, עושים אינטגרציה. אבל הפורנזיק פסולוגיסט, הרופא הפתולוגי, יש מישהו מת, כדור, חור בחזה ובגב, והשאלה היא, האם הוא קיבל את הכדור בחזה ויצא מהגב, או נכנס בגב ויוצא מהחזה. המומחה הוא מומחה פתולוגי, רופא, תסתכל על הגופה, הגופה זה הנתונים, חור כניסה הוא קטן, חור יציאה הוא גדול, ואיך האור נקרא, זה המומחיות, לא צריכים להגיד למומחה הפתולוגי ששוטר ירה
בבחור הזה, שעדי ראייה אמרו שהחשוד ברח והשוטר ירה בגב, או השוטר אומר לא, הוא רץ ויראתי כשהוא ירץ כלפיי. כל זה לא רלוונטי, רלוונטי לעורכי דין, לשופט, לחוקרים, אבל המומחה הפורנזי הוא מומחה מדעי בתחום הרפואה, צריך להסתכל בגופה. ובהרבה מאוד מקרים מקבלים בקשה ובקשה רשמית לעבודה פורנזית, המומחה הפורנזי יודע אם זה רצח, או אם זה פשע אחר, הוא יודע את הגזע, הוא יודע, פה זה במקרה הומוסייד, רצח, יודע שמי שמת זה הוויקטם הוא לבן, והפושע, החשוד, הוא שחור, הוא יודע את השמות, יודע אם זה שם מוסלמי, שם אמריקאי, יהודי, ערבי, כל מיני פרטים שהם יודעים על הנאשם שלא רלוונטי, כן? ואנחנו הסתכלנו על, בארצות הברית לדוגמה, וראינו שב-42 לדוגמה, אחוז מהמקרים, המומחה הפורנזי יודע אם לנאשם יש תיק פלילי. מה זה מעניין? ה-DNA examiner לא צריך לדעת אם הנאשם הוא אנס ידוע, פדיפיל ידוע, או לא, זה לא קשור. זה קשור מאוד לחוקר המשטרה ו... לפרקליטות, כן, אני לא אומר שלא, אבל החוקר המדעי שמסתכל על ה-DNA, צריכה לקבל את החלטות על סמך ה-DNA, ואתם יכולים לראות מה כתוב למטה, וזה רשמי, זה לא מה שהם מדברים כשהם הולכים להסתכל במשחק כדורגל או לפאב, השוטר מבקש מהמומחה המדעי, אומר לו, the above suspect is the person who pulled the trigger. make every play effort to place him in the truck. The one witness riding the truck was too drunk to make it identification. חוקר המשטרה אומר, אני יודע שזה הבן אדם שירד כלי הירי, אני צריך את העזרה שלך, לשים אותו בתוך האוטו, ואני, רק אתה יכול לעזור לי, כי העד שהיה באוטו, היה שיקור, לא יכול לזהות אותו, זה הכל, אני צריך את העזרה שלך, להרשיע את השחור הזה, לפני שהוא יהרוג לבנים נוספים. זה לא חלק מעבודת המומחה בכלי ירי, תן לו את הכלי ירי, אל תגיד לו שזה רצח, אל תגיד לו שזה שחור או לבן, הנה יש כלי ירי, תגיד האם הם שני הכדורים, שני הכליים יורו מאותו כלי ירי. המומחים הפורנזיים עושים כזה מאמץ למנוע זיהוי פיזי, הרי הם הולכים לזירת הפשע, שמים כפפות, כובעים, מסכות, בארץ חם, מזיעים, וזה מגיע למעבדה, הם מאוד מקפידים, מה עלה? זיהוי הקוגניטיבי, זיהום של החשיבה. אז זה דוגמה אחת, יש הרבה מאוד מה להגיד, איך לקבוע מה רלוונטי ומה לא רלוונטי, אבל לדוגמה עשינו ניסויים, ולדוגמה נתנו פה הקשרים שונים, שהם לא רלוונטיים למומחי אצבע, האם הנאשם הודה בפשע לא, מה עדי ראייה אומרים, מה החוקרת חושבת, מה סוג ה... פשע, לקחנו מומחי תביעות אצבע, לקחנו תיקי פליליים, שהם אמרו שזה זיהוי, 100% זיהוי, נתנו לאותו מומחה, את אותו תביעות אצבע, אבל בהקשר מישהו אחר מודה בפשע, נאשם יש לו אליבי, הוא לא יכול לבצע את זה, ועכשיו הם אמרו על אותה תביעת אצבע, זה לא זיהוי, ואותו דבר עם DNA, ויש לנו מקרי אמיתיים, שראיתי לכם הרבה ניסויים, והרבה מאמרים, שאין לי זמן להיכנס לכולם, אני רוצה להזמין להשאיר זמן לשאלות, וכמובן שלא נכנסתי בכל הנתונים הנוספים. אני רק גירדתי היום את פני השטח, שתבינו שמומחים שבאמת עובדים קשה, ובאמת יש להם כישורים וניסיון, ומאמינים שהם אובייקטיביים, הם יכולים לפעול להטיות קוגניטיביות, וחשוב, אם אתם רוצים לדעת מה הראיות באמת אומרות, לא לתת להם את ההקשר, לתת להם רק את הדברים הרלוונטיים, המדעיים, וברגע שאתם חושפים אותם, אני עדיין לא יודע אם אתם רואים את העז בפרצוף של הציפור או לא, אבל ה-mind is not a camera, הם אומרים, אני רק מסתכל על הראיות המדעיות. ברגע שסיפרת להם על התיק, ברגע שנתתם להם אינפורמציית רקע, זה משפיע על החשיבה והמדעים, וזה כשלוק, לא משנה אם זה אנשי יין, או אטרקטיביות, או הציפיות על סמך החשיבה של אנשים קרובי משפחה, זה קשור למנגנונים הבסיסיים של המוח, ואיך שהוא עובד, ומשפיע על מומחים, זה שזה משפיע על כולנו, שאנחנו לא מקבלים להחלטות רציונליות, כולנו יודעים, אבל גם המומחים המדעיים, העובדים, החזקים, היודעים ומבינים,
סובלים בתחומים הפורנזיים ובתחומים מדעיים בעדויות של המומחה בבית משפט. וחשוב שאתם תדעו על זה, שהשופטים ידעו על זה, כי בית המשפט ועורכי דין סובלים מזה שהם דורות על דורות קיבלו את אנשי המדע כאובייקטיביים, ושהם לא סובלים מהטיות קוגניטיביות, וזה משתנה בכל העולם, ואני מקווה שגם בישראל זה יפתח עיניים, וזה לא רק אנשי המדעים הפורנזיים, זה כל אנשי המדע כפי שהם. והפרדוקס, מה שגורם למוח, כשאנשים נהפכים מומחים, הם סובלים גם מהטיות קוגניטיביות, ויש לנו הרבה מקרים שאנחנו רואים את זה, ואנחנו רואים את זה בתחום השיפוטי הספציפי. אז תודה רבה על שהקשבתם, אני יודע שזה חדש, זה יכול להיות שזה מעצבן, שאתם לא מקבלים את זה, כי זה משנה כל התפיסה שלכם, מה זה הראיות המדעיות, כי ידעתם שעדי ראייה אולי טועים, אבל מה מומחי ה-DNA, מומחי טביעת האצבע, יכול להיות שהם אומרים שזה זיהוי וזה לא זיהוי, כן, זה המצב, ואני עכשיו אשמח לענות על שאלות, ככל שתרצו, באופן רשמי אנחנו עוד 20 דקות יש לנו, אני אשמח יותר, אבל האימייל שלי פה, הוובסייט שלי פה, יש הרבה מאוד אינפורמציה, ואם אין COVID אני מגיע ארצה לעתים תכופות, וכל מה שאני מבקש, שתשקלו, ושתנסו לפעמים לראות מה המומחים קובעים, בלי כל הרקע, כדי שתדעו מה באמת הראיות אומרות. אז תודה רבה לכם על ההקשבה. תודה רבה לך, דוקטור איתיאל דרור, הרצאה פשוט מרתקת, מאירת עיניים. ממש ממש תודה, אני נהנתי מכל רגע. יש לנו שתי שאלות, למעשה זה שאלה... לאט ובכל רם כן. שלי. מה? כן, כן. אז אני אומרת שיש לנו שתי שאלות, שזה בעצם שאלה ובקשה. השאלה הראשונה היא, האם השיטות החדשות לזיהוי DNA, כמו למשל להגיע לאנשים חשודים דרך עצי משפחה, מגדילה את החשש להטיה קוגניטיבית? ויש לאחר מכן עוד בקשה, מבקשים אם תוכל להרחיב על המאמר בנושא הטיות טקסולוגיות לגבי הדרגר ובבדיקות הסמים. לגבי הסמים והטוקסיקולוגיה? טוקסיקולוגיה, כן. אוקיי. אוקיי, אז שאלה ראשונה, זה לגבי ה-familial DNA, ומה שאני אגיד זה ככה, באופן כללי, ככל שהמומחה יש לו יותר discretion, שיפוט דעת, שיקול דעת, אז ההטיות הקוגניטיביות, הן יותר ויותר חזקות. אז השאלה, באיזה תחום שאתם עוסקים, כמה הנתונים הם אובייקטיביים, כמה הנתונים מדברים בעצמם, לעומת כמה המומחה או המומחית צריכים לעשות חשיבה. לגבי הפמיליה DNA, יש הרבה שאלות אתיות ומוסריות, שאני לא אכנס אליהן, אבל חלק מהפמיליה DNA, מאוד חזק, וחלק פחות חזק, והשאלה זה לא כולם אותו דבר, לדוגמה, משתמשים ב-DNA, מה שנקרא low-copy DNA, אני לא יודע אם בארץ משתמשים ב-low-copy DNA, אני חושב שכן, ב-low-copy DNA יש המון המון אקסטרפולציות ושיקולים, ה-DNA הזה פתוח המון המון לפרשנות, ולכן להטיות קוגניטיביות. וזה מביא אותי לשאלה השנייה, איך יכול להיות שתחום אובייקטיבי, כמו טוקסיקולוגיה, מושפע מהטיות הקוגניטיביות? אז אני אתן לכם את התשובה הקצרה, ואם מישהו מאוד מתעניין, תשלח לי אימייל, אפשר לכתוב בעברית, אני אדבר או אשלח לכם את המאמרים. אז באמת זה תחום אובייקטיבי, הטוקסיקולוגיה. אני הלכתי למעבדה לטוקסיקולוגיה ולדרג אנליסיס, ואמרו, בוא תיתן לנו קצת רוקנס, נראה לך איך זה עובד. אמרתי, אני לא רוצה, כי הבוקר ישנתי חשיש, ואתמול בלילה לקחתי קוקיין והרואין. לקחו את הרוק, המכונה אמרה שאני נקי, לא משנה מה אני אמרתי, כשהמכונה באופן אובייקטיבי לחלוטין עשתה את העבודה, אין ספק בתחום הזה. אבל יש הרבה מאוד
הטיות קוגניטיביות, ואני אספר לכם חלק מהמאמרים שלי וחלק מהמציאות של טעויות טקסיקולוגיות שמצאו באנגליה, שהפורנזיק רגולטור פרסמה. קודם כל, מגיע מישהו מת מתאונת דרכים, ועושים בדיקות טוקסיקולוגיות. הם מושפעים מהגיל ומהגזע של הבן אדם, איזה בדיקות לעשות. בחור צעיר, הם בודקים יותר לסמים. אם זה גבר זקן, הם יותר בודקים לא לסמים, כמו הרואין וקוקיין, יותר למדיקיישן, לתרופות שאנשים מבוגרים לוקחים, שיכלו לגרום להם לתופעה. אותו דבר, מתי מפסיקים, ברגע שהם מאמינים שהם צריכים למצוא משהו, והם לא מוצאים את זה, אז הם ממשיכים לחפש, והם ממשיכים לחפש, ועושים עוד ניסוי ועוד בדיקה. לעומת זה, כשיש אפילו בטוקסיקולוגיה מה שנקרא פרזמטיב טסט, טסטים שהם לא חד משמעותיים, זה only presumptive, אם הם מקבלים מה שהם רוצים, הם מפסיקים. אם הם לא מקבלים מה שהם מפסיקים, אז הם עושים עוד ועוד ניסויים. זה הבעיה מדוקטורנטים שלי, כל פעם עושים ניסוי, לא קיבלו מה שהם רוצים, הם עושים עוד ניתוחים סטטיסטיים, עושים עוד ניתוחים, מה זה אפשר? ממשיכים עוד ועוד עד שמקבלים, מה, אמא אמרה, תעשה עוד ועוד עד שתקבל מה שאתה רוצה, לא, צריך להיות פרוטוקול, אותו דבר עם סמפלינג, מקבלים 100 שקיות עם חומר לבן, או 1,000 שקיות, אז לא בודקים 1,000 שקיות, בודקים עושים סמפלינג, אני לא יודע איך להגיד בעברית, שלהם. אז הם עושים סמפלינג, לא מגלים הרואין, אז הם ממשיכים לחפש. אז הרבה מהבדיקות, איזה בדיקות לעשות, ה-testing strategy, יש לי מאמר באנליטיקל קמסטרי, אנליטיקל קמסטרי זה הירחון, הטוקסיקולוגים מכירים, שהוא לא ממש המומחים הפורנזים הכימאים, או כימאים, איך שצריכים להגיד, ואני אשמח לשלוח לכם שלי מאמר שלם שאני נכנס, ומראה איך הטסטינג סטרטגי, מה לבדוק, איך לבדוק, מתי להפסיק, הכל תלוי בהטיות קוגניטיביות. ואז, כשיש כבר את התוצאות, אז באים לחוקר את המשטרה, ובבית משפט, ואומרים, מצאתי סם כזה בריכוז כזה בדם. ואז השופטת שואלת, נו מה זה אומר מבחינת, מה זה אומר כשבן אדם יש לי אחוז כזה של קוקיין או חומר כזה בדם, ואז המומחית הפורנזית בטוקסיקולוגית צריכה להגיד מה זה אומר, וזה לחלוטין פרשנות וסובייקטיבי וכיוצא בזה. אז זה על קצה המזלג, אותו דבר לפעמים שאנשי הטוקסיקולוגים מסתכלים על הספקטרוגרם שלהם, אז לפעמים הספקטרוגרם, איפה הפיקס מאוד ברור, אבל זה המומחים הטוקסיקולוגים מבינים מה אני אומר, אבל לפעמים זה מסי, זה קצת בלגן שמה, ואם הם מחפשים פיק מסוים, הם רואים את הפיק שם, ואם הם לא רוצים לראות פיק שמה ולא מחפשים פיק, אז למרות שיש פיק הם לא רואים אותו. אבל עוד פעם, אם אתם רוצים את כל הפרטים, אני עברתי סדנה שלמה לטוקסיקולוגים בארצות הברית, יש לנו מספר מאמרים בתחום הטוקסיקולוגי, כולל הפורנזיק רגולטור של אנגליה, שמצאה טעות בעבודת טוקסיקולוגיה באנגליה, במעבדה, בתיק, ופרסמה מדוע זה קרה, מבחינת הטעויות הקוגניטיביות, והכל על הווב פייג' ואני אשמח לשלוח לכם. המסר הוא, ככל שהתחום המדעי הוא יותר אובייקטיבי, הטעויות הקוגניטיביות הן פחותות, כן, ככל שיש יותר סובייקטיביות, יותר שיקול דעת, אז הטעויות הקוגניטיביות זה יותר אדמה פוריה, אבל אפילו בתחום האובייקטיביים זה קיימים. עכשיו, עוד מילה אחת, המעבדות הפורנזיות מקבלים אקרדיטיישן, הם צריכים לקבל ISO אקרדיטיישן, חייבים שיש להם הכשרה שהמעבדה עובדת, ומי שמכיר את ה-ISO אקרדיטיישן, יש את למעבדות הסובייקטיביות, ה-1720, ולמעבדות האובייקטיביות, 1725, והמעבדות הסובייקטיביות תמיד הייתה דרישה לעשות צעדים למנוע טעויות הקוגניטיביות, ועכשיו גם במעבדות האובייקטיביות, בכל העולם, שצריכים לקבל את האקרדיטיישן, יש דרישה לתת ולעבודה ולדאוג למנוע או להמעיט את הטעויות הקוגניטיביות. אז הם קיימים בכל פינה, לפעמים יותר, לפעמים פחות. אוקיי, תודה רבה. ברשותך עוד שאלה אחת נוספה, ככה שאלה שגם יכולה לסכם את הדברים שנאמרו. מה הם ההמלצות העיקריות מבחינתך כדי להימנע מהטעויות קוגניטיביות? אז אני אענה לכם כי אתם רובכם עורכי דין, איך להימנע?
ואיך לחשוף הטעויות הקוגניטיביות מהצד השני, אם אתה מהפרקליטות, להראות שהעדים של הסנגוריה סובלים מהטעיה הקוגניטיבית, אם אתה מהסנגוריה, להראות שהמומחים מהפרקליטות. איך להימנע, קודם כל אי אפשר להימנע, אפשר to minimize, אפשר לצמצם, אי אפשר להימנע, כי כולנו סובלים מזה, זה מוח האדם ותמיד יש השפעות, אז אף פעם אנחנו לא נהיה מושלמים, אבל אפשר לעשות, להוריד את ההטעויות הקוגניטיביות בצורה ניכרת. איך? שני דברים פשוטים. א', לא לתת למומחים אינפורמציה לא רלוונטית, לא לתדרך אתכם. אתם, עורכי הדין, אני לא יודע בארץ, אבל בכל העולם, אני מעריך בארץ, הדבר היחיד ראשון שפותחים את הפה, הם אומרים, let me tell you about the background, let me tell you, I said, don't tell me, I don't want to know. אל תתנו את הרקע הכללי, הוא לא רלוונטי, אל תספרו סיפורים, סיפורי מלחמה, סיפורי פשע, על זה, יש מומחה לדנ"א, תתנו את הדנ"א, מומחה אצבע, את אצבע, הם לא צריכים לקבל את כל התיק לדעת אם הנאשם, יש לו עבר פלילי, חוקרת משטרה לא צריכה להיות בקשר עם המומחה ולהגיד, אני יודע, אני מכירה את הנאשם הזה, אני בטוחה שהוא ביצע את הפשע, לא, הם לא צריכים לקרוא דוחות עדי ראייה, הם לא צריכים לדעת אם הנאשם מודל הפשע או לא, והם לא צריכים לדעת את תוצאות פורנזיות אחרות, מומחה, הנשיכה, צריך להסתכל על תביעת הנשיכה, לא צריך לדעת מה תוצאות ה-DNA, כי כשנושכים הרבה פעמים יש את ה-DNA ברוק, וכיוצא בזה, זה לא אז התפקיד של עורכי הדין והפרקליטות והמשטרה, לעשות אינטגרציה, לתת למומחים רק את החומר המדעי הרלוונטי, מה שהם צריכים לדעת, מה שתחום המומחים, המומחיות שלהם, כן? הפתולוג לא צריך לקבל, יש לו גופה, האם זה רצח או התאבדות, לא צריך לקבל מכתב התאבדות, אולי אני רצחתי את אשתי, ועשיתי מכתב התאבדות, כאילו היא עשתה, מומחה הפתולוגי הוא לא מומחה לכתב יד, הוא לא יכול לקבוע אם זה אמיתי, לקחו את המכתב, אל תיתנו לפתולוג, הפתולוג יסתכל בגופה, יגיד האם זה רצח או התאבדות, ואת הכתב, מכתב ההתאבדות, תתחו למומחה לכתב יד, אבל לא, בקיצור, כל מומחה מקבל את התחום הרלוונטי לו. ואלף, בית, כשהם מקבלים את זה, הם צריכים להתחיל עם הראיות, לא להתחיל עם הנאשם, אז אם זה דנ"א או קליירי או כתב יד או טביעת אצבע, קודם כל הם צריכים להסתכל על הראיות, בלי לדעת אך, איך נראה הפרופיל של הנאשם, כי זה משפיע עליהם בתת הכרה על איך הם רואים את הראיות, הראיות צריכים להיות הבסיס להחלטה, אחרי שהם מקבלים את הראיות, הסתכלו בראיות, אז הם צריכים להיחשף ולקבל את הנאשם, לראות אם יש התאמה או לא. ואיך לצמצם, איך לחשוף מהצד השני, עשינו את זה במספר מקרים, תיקחו מומחים ותיתנו למומחים בלי רקע, כלומר עשיתי זה, לפעמים בית המשפט נתן לי לעשות את זה בארצות הברית, לפעמים הפרקליטות ועם הסנגוריה, אומרים לי, האם יש פה הטעיה קוגניטיבית? מה שאני עושה, אני לוקח את האצבע, אני לוקח 5 מומחי תיאטר, אני לא אומר להם כלום על המקרה, אני אומר, תסתכלו על טביעת האצבע. ואתה... דוגמה באוניברסיטה. באוניברסיטה, אני צריך להתייחס לכל הסטודנטים אותו דבר. אבל אני מלמד... כולם, הם כולם כותבים עבודות בתחום שונה. וחלק מהסטודנטים אני אוהב, וחלק מהסטודנטים אני לא סובל אותם. זה לא טוב, אבל זה טבע האדם, אני יושב ב... אני עושה, אני נותן לפרופסור אחר להסתכל על המאמרים, כדי שהוא יסתכל, כי אני מסתכל על העבודה הסמינריונית של ה... ואני מנסה, אבל כמו הציפור, אני לא שולט בזה, אז אני לוקח את, את המאמר, את הפייפר, את העבודה, ונותן לפרופסור, הוא אומר, תסתכל, הוא אומר, מי כתב את זה? לראות מה הם אומרים. אז זה מה שאתם יכולים לעשות.
דוקטור דרור, שומעים אותך מקוטע, אנחנו ניקח חצי דקה לראות אם זה מצליח להסתדר. שומעים אותי, אני חושב שנקטעתי. כן, כן, עכשיו שומעים אותך ולא רואים. הלו, אתם שומעים אותי? עכשיו אנחנו שומעים. הלו? כן, דוקטור דרור, שומעים אותך? בוא ננסה, אם אתה שומע אותי אז אתה יכול להמשיך, ואם לא, אנחנו נאלץ לסיים. אליכם, אני חושב שנקטעתי. כן, הנה, עכשיו חזרת אלינו, מעולה. אני מתנצל, יש לו הפסקת חשמל, אז אני צריך לעבור להוט ספוט והכל דרך ה... לא דרך הווי-פיי ורקע. אז אני לא יודע מתי נקטעתי, גמרתי את הדברים פחות... ממש לפני, כן, כן, כן. אולי על הנקודה האחרונה, ממש דקה האחרונה, אם תרצה לחזור, אבל הדברים בהחלט הועברו. לא, אני לוקח את זה כסימן משמיים, מאלוהים, שכדאי לגמור, גמרתי את החשמל, גמרנו... דיברנו על הרבה דברים די חדשניים, ואני מקווה שאנשים יזכרו את זה. בהחלט. אז שוב, תודה רבה לך. תודה גם לכל המשתתפים, כל מי שצפה בכנס. אנחנו סיימנו, שיהיה לכולם המשך ערב נעים ולהתראות. תודה רבה. ביי ביי.